בתדר 106 FM במרכז הארץ. הורידו את היישומון של הרדיו החברתי הראשון גם לנייד וגם לטלוויזיה החכמה שלכם. ביישומון תוכלו לצפות בשידור החי של הרדיו החברתי הראשון ובערוץ המוזיקה שלנו ולהיות מחוברים בקלות מכל מקום. הרדיו החברתי הראשון, קסם של רדיו. 106 FM stereo best station in town. No mama. Praise the Lord. רדיו קסם והרדיו החברתי הראשון בשידור משותף. צהריים טובים. צהריים טובים לכולם. שומעים אותי? כן, שומעים אותי? לא. אני שומע אותך בוסי. עכשיו אני שומעת, כן. שומעים, כן. שומעים? מעולה. טוב, זה עכשיו השידור השני שלי, אז זה למה אני כזה קצת לחוטה. קוראים לי יאללה, והשם שלה היה אמור להיות כאילו בבק, השם של התוכנית שלי. היה אמור להיות בבק השם של התוכנית שלי, אבל זה לא קרה. אז השם של התוכנית זה אור הזרקורים עם אלה ריינה. יותר מדי, אבל אוקיי, תודה. תודה חבר'ה על הפרגון. אז אנחנו משדרים עכשיו מהרדיו החברתי הראשון, בשיתוף פעולה עם 106 FM, רדיו קסם, נכון? הרדיו הכי מדהים, מה זה רדיו קסם? מה זה מדהים? קסם, מה זה יפה. ואני מארחת עכשיו, שני חבר'ה מגניבים, אחד מראש העין, נכון? והשני, תזכיר לי? אני מרמת גן עכשיו, מאור יהודה, בעברי. יאללה, מגניב, אור יהודה. פעם לא הייתי שם. אין טעם. גם בראש העין לא הייתי, אבל אוקיי. זה כבר עניין שלך. אני מבטיח לכם שראש העין קיימת. וואי, רגע, עשיתי פה משהו בטעות? לא, שומעים הכל? סבבה. אז מה רציתי להגיד? אז רציתי להציג קודם את האמת, את אושר, שאני אספר את הסיפור של איך הכרנו, או שאתה רוצה לספר? האמת שאפשר כאילו, כזה, את יודעת, בחלקים, פשוט מאוד. בחלקים? האמת שאני יכול להתחיל את הסיפור שלי כזה, כי זה כזה... אוקיי. אוקיי. סבבה. אם זה בסדר. בטח, זרום. אני איש צהוב למי שרואה אותי. יאללה, מגניב, יותר קל לי עכשיו. בדוק. אנחנו יצאנו, ככה, יצאנו החברים מנושא רגיש, הלהקה המקסימה הזאת שיש לנו. יצאנו לנגן ברחוב בתל אביב. הגענו בשוק הכרמל, ניגענו, ירדנו, רק נשארנו אני ונדב, ירדנו לטיילת בתל אביב. נדב זה הזמר של הלהקה שלנו. האמת שאתה צודק. ועמדנו שם וניגענו וזה, וכל מיני אנשים באו, הלכו וזה, ופתאום הגיע אלה, ואנחנו אומרים, וואו, איזה יופי וזה, ואז היא אומרת, כן, האמת שיש לי שיר שלי שאני אשמח לשיר, אם אפשר. אז אמרנו, טוב, יאללה, בכיף, מה, נגיד לך לא כאילו, למה שנעשה את זה? וגם באתי עם איך זה נקרא, עם הבומבקס. עם ה-JBL זה נקרא. על הכתף, גדול. מיני ג'ו. זה אינטנס. חשבתי שאנחנו בשנות ה-90. בכל מקרה, אז תשאר את השיר שלה, אני הצטרפתי קצת עם סקסופון. נכון, זהו, כששמתי פשוט פליי, אז הוא פשוט התחיל לזרוע עם הסקסופון, וצילמתי את זה, וזה הכל, מה זה מגניב. וזהו, והתחלתי לשיר. ואז, כמה חודשים לקח לי עד שמצאתי אותם בכלל, אז כאילו, אתם לא מבינים באיך שזה קרה. טוב, אני כבר לא אמשיך לספר על איך שזה קרה. בתוכנית הבאה אולי, אני אמשיך לספר את זה. אנחנו 5, אז כאילו אפשר להביא עוד. וואו, כן, כמה אתם בלהקה באמת? אז זהו, אז אנחנו 5, זה אני המתופף, אושר סקסופוניסט, יש לנו חצוצרן בשם שחף קזז, יש לנו את הבסיסט שלנו שזה יונתן טפירו, ואת הגיטריסט, זמר, כותב, את רוב השירים, כמעט את כולם, שזה נדב. הלוחם. נדב הלוחם. זהו, איפה הוא עכשיו? עכשיו הוא במילואים. ממש אתמול. כמעט בעזה, עכשיו לא בעזה. בסדר, בבארי, נגיד. לקראת אז. לא יודע, בוא לא נמשיך לפרט. זהו, העיקר... אנחנו לא יודעים מספיק. באמת שכן.
לא צריך לדבר על זה, העיקר שישמור על עצמו ויחזור לשלום, וכמו כולם. כן, חד משמעית. וזהו. אמן, הללויה. כן, הוא כזה, אתם שניכם, כאילו, אתם, שניכם, אתה ונתן, אתם נתתם לי את הבמה הראשונה מבחינתי. בטח, כי לפני זה אני לא ניסיתי, אני לא... וזה ממש כאילו, הייתה כזאת זרימה שכאילו, ברור, נו יאללה, בואי תתחיל. לא הייתה שאלה אפילו. וזהו, זה היה כזה מגניב. אז כן, אז על מה אתם רוצים לדבר? שיגעתם אותי בחוץ, קודם שלחתם לי שאלות בשנייה האחרונה, הוא שלח אתמול באחד בלילה. אז הנה, דבר. אפשר אולי שנתחיל... הבמה שלכם. שנתחיל עם שיר? יש לנו את כמה שירים ביוטיוב כאילו. נכון. כרגע לצערנו, אנחנו אולי נדבר רגע על זה על זה שטל עוזר לנו. כן, בטח, בואו. תודה לטל, תודה לטל. בגלל שזה שידור שני שלי, אני לא... זה בסדר. אני לא מתפקדת. איזה שיר בא לכם? האמת ש... הבוקר? או הבוקר אחרי? בוא נתחיל בהיי. היי זה היי לצופים. היי. היי. אולי נגיד רגע ש... אפשר גם להגיד. אז אולי נגיד רגע שפשוט עדיין אין לנו שירים שיצאו, אנחנו עכשיו בדיוק בהקלטה של האלבום הראשון, אז כרגע אנחנו עובדים לפי כזה קצת כמה לייב סשנים עם הקלטות כזה חצי קלט שיש לנו ביוטיוב. זה כזה כרגע מה שאנחנו יכולים להראות לאנשים, אבל זה והופעות אמיתיות. אוקיי. יפה. והקרנה? כן, אני זוכרת נכון? לא הספקנו לדבר, לא הספקנו להגיד לך. אתה גם כל כך פתאום, הכל הרגיש לי כמו חלום, והתעוררתי. היית נותנת לי מקום, הייתי מספר כל יום מה שעברתי. לא נתת לזה לקרות, וחיכיתי לך שעות, זה לא בא.
ותעברי למצלמה אחת. חזרנו? לא, מצלמה אחת קודם. עוזרים לי פה. התחלתם בשידור. זהו, התחלנו? עכשיו, תשאול שאלה, ואז לא, סוגרת פה שמה. אקזיט. הנה, עשיתי את זה. יש לנו את זה. כן? צריכה לסגור אותו לגמרי, אבל בסדר. תסגור לגמרי. תדעי את השידור, את בלייב. אוקיי, זה... אני מנסה, אתה לא עוזר לי, טל. מוזר זה להיות בלייב. לגמרי, נו, מה אני וואו. אעשה? וואי, אני צריך... אז על מה אתם רוצים עכשיו לדבר? וואי, וואי. יאללה, וואי. תעזרו לי. האמת שמענו את הלהקה שלנו נושא רגיש, אז אני חושב שאפשר להתפנות על הנקודות של נושא רגיש. נקודות רגישות, יש לומר. בטוח. האמת שאני אשתף פה את מידע קטן ומהיר על נושא רגיש. הופה. אני לא כן, עושה את זהו, זה יותר צריך, בחיים. לפני שנה וחצי הייתי באיזה ג'ם של חברים, והאמת שהגעתי ממש במקרה, תתקרב למיקרופון. האמת דבר למיקרופון. שלום. האמת שהייתי באיזה ג'ם נשמע בפתח יותר תקווה, הלכתי לשבת, לנגן יחד עם חברים, whatever, איזה מסיבת יום הולדת. היה שם את נדב. עכשיו, לא יודע, אתם יודעים, ניגנתי. עכשיו, הוא לא שמע אותי יותר מדי, אבל היה לי סקסופון יפה, אמר, וואו, בוא ללהקה שלי. אמרתי, וואו, איזה יופי, איזה סוג. אז הוא אמר, דיסקו, פאנק כזה, בלוז כזה, כל מיני דברים גרובים, כיפים כאלה. אמרתי, טוב, יאללה, מגניב. מפה לשם, כבר שנה וחצי שאנחנו נותנים בראש, נותנים עבודה, עושים כיף. אנשים וואו. צצה, באמת, אני לא חושב שבחיים שלי היה לי כזה העונג להכיר אנשים. תודה. והאמת שאנחנו, יש המון דברים שאפשר כאילו לגעת בהם. זה ממש כיף. אנחנו עכשיו מקליטים. וואו, את זה אני לא ידעתי אפילו. האמת וואו. שבכללי, כאילו, משהו מגניב בלהקה זה שכולנו, כאילו, כמעט כולם חוץ מאושר, הכרנו דרך, כאילו, היינו יחד בתנועה שנקראת תנועת תרבות. כזה תנועה של אומנים וכזה. ואני הדרכתי את הזמר גיטריסט, את נדב, אז אני הדרכתי אותו באיזה מחנה, ויונתן היה איתו, וכאילו ככה הוא הגיע אליי אחרי זה דרך האינדי נגב, נפגשנו פתאום, והוא חיפש לתופף ללהקה שלו, והבסיסט גם כאילו איזה סיפור, וואו. כזה, כאילו, כן, כולם כזה כמעט מכירים משם, ואז אושר הצטרף דרך הג'ם, כן. ואיזה מגניב, וואו. כן, כן. אווירה חברית. וואו, כן. באמת. איזה מדהים, גם אני רוצה להצטרף לזה. לא, אבל אני לא אסתדר עם להקה, אני כבר ידעתי את זה שאני תמיד אני הולכת סולו. אני הולכת ללמוד לתקלט, וזה... מסוים. כאילו, אתה יודע, לא תמיד, זה בגלל שאני כבר, יש לי את הניסיון חיים, אז אני יודעת שלהקה זה תמיד, חייב תמיד להיות איזה משהו שלא מסתדר לי. יש איזה פשרות, כן, יש נראה לי שיט של פשרות. אז... פשרות זה קשה כאילו, אבל האמת... אז אני לא במקום הזה כבר. פעם אחרונה שלנו להתפשר, זהו. שיר, אני חושב שהוא עזב, לא? אז הנה, לא מדברים עליו. בבקשה, הנה. בסדר. אמרתי את שלי ודי צדקתי. או שזה פשוט היה אמור לקרות וזהו. לא, יכול להיות שזה צריך לקרות. כאילו, הכל טוב, הכל לטובה. לא יודעת כבר אם להגיד את המילים, הכל לטובה, אתם יודעים... הכל לטובה. לדבר על זה, הכל לטובה, אבל... עכשיו מתחתן החמוד. אוקיי. כן. מזל טוב, כל נכון, זה שעזר. ששחר מתחתן. מגלים פה דברים חדשים. בסדר, שכיף לגמרי. וואי, איזה מגניב. יפה. אז חוץ מזה, אושר, אתה רצית לדבר גם על מה אתה עוסק בחיים, חוץ מהמוזיקה, חוץ כל הסשנים וג'מנים. האיש הצהוב, דבר על האמת עצמך. שאני אדבר רגע, אני האיש הצהוב. אתה ממש צהוב היום. לזה לא ציפיתי. לא, אני אעשה את זה תמיד. לכל מקום שאני אלך, אני אלך צהוב. זה חלק מהקטע. אבל למה החלטת צהוב? אוקיי, למה זה מרגיש לך? אוקיי, יש פה כאילו כמה נקודות לבסיס הזה. הנקודה המרכזית זה, וזה מאוד מאוד ילדותי, אבל כאילו, זה שאלת הגן. איזה צבע אתה הכי אוהב? צהוב. עכשיו, זה באמת כזה, זה כאילו כזה בייסיק, כאילו, זה לא הגיע מה שזה מרגיש, וזהו. לא, זה לא הגיע עכשיו שיש את המלחמה, רציתי, עוד בצבא הגיתי את זה שזה... הייתי בפלמחים. אתה החלוץ. לא, הייתי בפלמחים, תודה לאל. והיה לי תענוג, כי היה כזה...
היה בריכה בקיץ, הייתי הולך, והחלטתי שאמרתי לאנשים, תקראו לי אושר מלך הקיץ. והייתי הולך יחד עם בגד ים צהוב, וחולצה מכופתרת צהובה, הייתי הולך לבריכה, הייתי אחר כך הולך לחדר אוכל, והייתי יענו בכיף שלי. ואחר כך פתאום נברא הרעיון הזה שאמרתי, בוא'נה, כאילו, למה שאני לא אקח את זה כאילו קצת יותר קדימה? ואמרתי, טוב, יאללה, כאילו, יהיה ממש קול. אז מזלי, יש לי עכשיו חברה תותים מקסימה, שהיא גם מעצבת גרפית תותחית. יאללה, מגניב. והצבה לי לוגו, והתחלתי לרוץ יחד עם הלוגו. כן, כן. אני יכול להראות את זה, אבל כאילו אף אחד לא יראה. זה בסדר. אתה יכול לנסות. זה לא, בדוק. אבל האמת שאני, זה מסע מאוד מעניין, כי אני גם יוצא לי לנגן ברחוב הרבה, יוצא לי לעשות כל מיני אירועים בהכרח, מסיבות יום הולדת, יצא לי איזה חתונה שעשיתי, יצא לי כל מיני דברים. וואו, מגניב. האמת וואו. שכן, חד משמעית. מה, כל זה בשנה וחצי האחרונות? האמת שבשנה האחרונה, תראי, גם הייתי הרבה במילואים, כאילו, זה... גם אתה היית אני לא נכנס לדברים האלה, כי אני רק רוצה לדבר על אמנות ועל מה שאתם רוצים. זה בסדר, אבל את יודעת, אנחנו בכל זאת תקופת מלחמה, וכאילו... חייבים להזכיר את זה, כן, זה... הייתי עם מכונאי רכב בצבא בפלמחים, וגם המשכתי להיות שם בפלמחים גם במילואים. מה אתה עושה? מה התפקיד שלך בכוח? בעיקרון יש את הטרקטורים שהם מובילים את הכתממים, את הכוכב ואת הזיק, שמובילים אותם לשדה טיסה, אז אני מתקן את הטרקטורים. מה זה כתממים? סליחה סליחה על הברור. לא נראה לי, יש מה לפרט על זה. אני לא באמת... תקן רכבים. לא נרשם. זה ידע מפורסם, זה לא שאנשים לא יודעים מה זה. הם לא יודעים. לא, אבל תחפש בוויקיפדיה, יש לך את כל הפרטים. כן, אבל... אז לא, אז זה היה תקופה מאוד ארוכה, וגם שברתי את האצבע הזו במהלך התקופה, וכאילו, לא יודע, זה כזה, זה כל פעם לחזור למילואים, וזה... משהו שאני לא יודע, כאילו, אני חושב שכולם מדברים על זה, זה גם איך שזה קוטע את החיים, כי אתה כאילו... אני השתחררתי, ועוד היה לי איזה שנה של כאילו, בערך שנת שירות, ואחר כך, ווואטאבר, והגעתי והשתחררתי בגיל 22. ואז 3 חודשים אחר כך, בלילה של... ממש בלילה שלפני ה7 לאוקטובר, אני הייתי בסיני. וחזרנו ב10 בלילה, חזרנו הביתה. וכאילו כלום. ואז בבוקר קמים, יש מלחמה. וכזה, אוקיי, טוב. יקראו לי למילואים. לקח איזה רגע, קראו לי למילואים. לא יודע, לא... כאילו... זה כזה גם, נראה לי זה הגיוני כזה לקפוא. זה הגיוני. אז מלחמה לקחה המון זמן. והמון אנרגיות, וכמה זמן היית בסבב, כאילו כמה סבבים, אני לא יודעת איך לשאול את זה כבר. בעיקרון יותר, מאז ששברתי את האצבע, בהתחלה הייתי 1.5 חודשים, שברתי את האצבע, ואז חתמתי גם הסכם כאילו שיכולים לקרוא לי מילואים, כי קודם כל לתרום כאילו לארץ, באמת אני, עם כמה שהמצב כאילו קשה, אני עדיין מאמין כזה שאתם יודעים, אנחנו צריכים להיות אחד עבור השני. אז זה חשוב ללכת לעשות מילואים. ובעיקר זה לפעמים חודש, לפעמים שבועיים, 3 שבועות, 1.5 חודש, כאילו מאוד... ממש אוננוף. נע בין לבין. 1.5 שנה אוננוף. זה קוטע את החיים. לגמרי. וואי. כאילו כסף זה כסף, סבבה כסף, אבל... לא, זה... אני יכול לעשות את הכסף. למה? כסף זה חשוב. לא, כסף זה חשוב, אבל... הייתי מעדיף שלא יהיה חטופים, והייתי מעדיף שלא, אבל כאילו זה לא נתון לבחירתי. זאת לא שאלה, ברור. בכל מקרה, גם מטרה אחרת בצבא שהצבתי לעצמי, אני אעשה את זה כאילו, זה את הרגע הקודר, וזה יהיה איזה... זהו, אבל אתה צריך, כן, חייב. בעיקרון, ממש שבוע לפני שהתגייסתי, אבא שלי הלך לעולמו, עקב שבץ מוחי, שזה גם סיבה ללמה הפסקתי לעשן, כבר שנה שאני לא מעשן סיגריות, ואני מבסוט על זה. ומשהו שהצבתי לעצמי זה שאני חייב להכיר כמה שיותר מוזיקאים, אומנים, אנשי תאורה, מפיקים, whatever. אני ממש, היה לי חשוב ללכת ולהכיר את כל מי שבעולם הזה. כי כאילו, אני במוזיקה ואני גם... חשוב לי לדעת מי האנשים האלה. גם אף אחד לא... יש אנשים שלא מקבלים במה והם כאילו... הם זהב, וזה ממש חבל כאילו לפספס אותם. הנה זהב. אני צהוב, קודם כל.
נו, אבל זה זהב זה צהוב, כאילו. נכון. אז עכשיו יוצא מצב שאני גם מפיק קצת אירועים, on the side, אני עושה כל מיני אירועי ג'ם למיניהם, האמת שאני עושה עכשיו... מה זאת אומרת אירועי ג'ם? אתה מפיק אירועים? מה זאת אומרת? אני מפיק אירועים של אירועי ג'ם, סליחה, מה זה אומר? במות פתוחות. אתה לא... במהלך גם השנה וחצי הזאת גם עשיתי כמה ג'מים שהרמתי בברים, היה לי בר בראש העין, היה עוד איזה... אחד שעשיתי משהו בהרצליה. ג'ם זה יענו פשוט באים מלא חבר'ה מוזיקאים, מלא נגנים כאילו וכזה. גם אנשים שאוהבים מוזיקה. גם אנשים שאוהבים מוזיקה באים לשבת שם, אבל כאילו אנשים נגנים כאילו באים, פשוט עולים לבמה יש בתל אביב? יש וייב כאילו משותף כזה. כאילו, אני יודעת שיש בתל אביב, אני רק התחלתי את ה... כן, אני דווקא צריכה במה פתוחה, אני מגיעה לזה עכשיו. אל תדאגי. זהו, אני... כן, לא, ברור. רגע, אני חושב לסדר אותה. את לא יודעת איך לנשום. מה זאת אומרת? לא, כי יש מלא. יש מלא. אני יודעת, אני פשוט, שאני לא אתחיל לספר את הסיפור שלי, למרות שאני אמורה כבר לספר מי אני. התחלתי שתי תוכניות, אתם בתוכנית השנייה, ועדיין לא שיתפתי את מי אני ומה אני, ועברתי מג'ינג'ר, ואחרי זה, במקרה, לא במקרה, כאילו לכם. עדיין לא הצגתי את עצמי, חבר'ה, אבל כן, עזבו, לא משנה. לא, בסדר, מה? על הבמה הפתוחה זה יקרה, לא נראה לי בתוכנית. נראה לי, התוכנית תהיה על הבמה הפתוחה. התוכנית השלישית. אני לא אגיע לכאן. טלה, אתה תמצא אותי בבמה הפתוחה, לא יודעת איפה שהם החליטו. איפה שהם החליטו. משוגע. דאזלד. אז האמת שיש לי שני אירועים כאלה קרובים עכשיו שקורים, אחד ממש בשבת, אני עושה מיין ג'ם מימונה, אני לא מרוקאי, אבל יש לי המון חברים. אני אומר, למה לא כאילו, וזה כיף. האמת שיש לי אירוע שאמור להיות באזור ארנה, בגלריה בהרצליה, אני חושב שזה ה-17. אני ממש עכשיו הולך להגיד לכם את זה. זה במאי. אנחנו היום ב-17, לא? לא, זה ב-15 למאי. יום חמישי, המטרה זה לעשות ג'ם יחד עם הופעות. עדיין יהיה עוד פרטים באינסטגרם שלי, דרך, אתם יכולים לרשום פשוט האיש הצהוב, זה יצוץ לכם האייקון. וכן. האיש הצהוב בעברית, זהו, אתה בפייסבוק בעברית, והוא בפייסבוק באנגלית, רק לתייג אתכם, זה כאילו. שיפטל, זה מעצבן, גם ככה זה מעצבן, האנגלית עברית, כאילו כל... וואלה, וליד. תחליטו, למה לא עשית את זה אנגלית? את השם שלך או שהוא... אני ישראלי. למה לא עשיתי את זה באנגלית? הייתי ביסודי, פתחתי פייסבוק, יאללה. מה זה היסודי? לפני כמה שנים זה היה, לא לפני מיליון שנה? 24, אני ילד. אוקיי, נו, אז יפה, תודה, אז היסודי לא... אז הייתי עוד יותר ילד. רגע, מתי, לפני 10 שנים עברו? בערך? אז כמה זמן יש לך את הפייסבוק? 10 שנים? לא, יותר. וואי. בגיל זה 9. 24. וואו. באמת, מה, והוא שרד ולא... חס וחלילה, לא יודעת, לא החלפת, לא יודעת. הוא כאילו מאז כבר פייסבוק, כמה ש... 11? אז אני שורדת את עצמי. למה אתה עושה את זה? סתם, המודעות הזאת היא של להסתכל, אתה רואה את עצמך ואתה... טוב, נראה לי זה הזמן לעוד שיר. כן, האמת שכן. שימת מכתב? זהו, אני צריכה את טל, כן, בוא, טל, טל, סייבים. טל מקבל הכי הרבה כפיים פה היום. טל המלמלך. סוף סוף קצת הלהקה. מכתב. מכתב, כן. האמת שזה מכתב. נאמר מראש שהפסנתרן לא בלהקה יותר, אבל הוא חבר, הוא עדיין חבר. לא, חבר טוב, אבל הוא לא בלהקה. יפה. מסך מלא. אגב, זה לא מכתב. לא, סליחה, פה. לא, טעות שלי. הנה, זה. יפה. כן, נשים מההתחלה? מההתחלה אבל רק. מההתחלה, רגע. כן. חשוב ההתחלה. גם אני כזאת. כל היום את לא יודעת כמה שאני חושב רק עלייך,
שומעת כמה שאני אוהב כל היום מתגעגע מחכה שנחזור רק איתה תנשב הרוח רק איתה יזרח האור רק איתה תנשב הרוח רק איתה יזרח סבבה, אש. אש? יש אותנו. אין, אש. כי אתה באנו צהוב, להרים. זה צהוב זה גם, זה סוג של אש, לא? כאילו, לא יודעת. זהו, אני לא ישבתי אותך שם, ואתה כאילו במקרה ישבת ליד המיקרופון הצהוב. נכון? מה שעובד עובד. זהו, זה כאילו במקרה קרה. זהו, זה מושך אותך הצהוב הזה, איזה קטע מטורף. באמת. אבל אם אתה רוצה לדבר, אז האמת שאני לא למיקרופון. רוצה לדבר יותר. אתה לא רוצה לדבר יותר? לא, אני וואו. צוחק. די, נו, די. אוי. סלימה אחת. וואו. רואים אותנו? לא? רואים. כפיים לטל. כן. סתם. אז מה רואים? אני לא מבינה. רדיו באווירת פעם, נו. רדיו כן. באווירת פעם, קודם עשיתי כל. כאילו עוד פעם הכל בסדר. על אחד? לא. על אחד, כן. זה לא עובד? ומה, כאילו, מה עכשיו רואים או שלא רואים? מה רואים או לא רואים? כן. כן, זהו, שומעים אותנו גם ככה. כן. רואים אותנו, זהו, אני כל אחרת כך זה לא היה מתרגש. מקריא, נכון? הנה, רואים אתכם. אני ברור. כל כך מתרגש. אז מה אני אגיד? וואי, אפשר לדבר על זה רגיש, שהוא קצת כן. מתרגש גם. להקה שלנו. וואי, הלהקה שלנו המקסימה. תקשיבו, מה זה השם הזה? רגע, חבר'ה. אוקיי. האמת שיש לנו תתחילו סיפור להסביר. מגניב על זה. זהו, זה הדבר הראשון שרציתי לשאול אתכם, ואתם שולחים אותי, כאילו, אתם שלחתם לי שאלות, הם שלחו לי שאלות שזה נורא מעניין שאני אשאל אותם, סבבה, אבל אני רוצה לשאול שאלות משלי. מעולה, אנחנו נשמח. אז שנו לי את הביט. אז כעיקרון זה היה עוד כזה בגלגולים קודמים של הלהקה שלנו, עם כזה, היה לנו סקסופוניסטית אחרת, לדעתי זה גם היה עם עוד סקסופוניסטית, לא משנה. קיצור, קבוצה קצת שונה של אנשים, אבל אני והגיטריסט והבסיסט, אנחנו עדיין היינו חלק מזה. והיינו באיזו הופעה ממש קטנה, כאילו בצוללת, בקריית אונו, והגיעו אלינו, והגיע כאילו זה שאנחנו בינתיים מתארגנים כזה על הבמה וכזה, הגיע זה שמציג אותנו, לא נתנו לו שם או משהו, אז הוא כזה מדבר, כזה מעביר את הזמן בשביל שאנחנו נוכל לעלות להתארגן, ואז הוא מגיע לסקסופוניסטית שלנו. עכשיו זה אחרי שאנחנו הרבה זמן כאילו מנסים להבין מה אנחנו רוצים כשם וכזה, לכולם היה מוזר הסיטואציה.
ואז הוא בא אליה, שאל אותה, תגידי, איך לקרוא לכם, כאילו, מה אני אומר לכולם? ואז היא אמרה, וואי, זה נושא רגיש, כאילו, ואז הוא אמר, קבלו את נושא רגיש, וככה זה התחיל, כאילו. זה מגניב רצח, אני... וואי, איזה סיפור. כן, כן, מגניב. כן, כן. כן, כן. בר גרידיש, כן. באמת, וואו. יש לה את זה. איזה מגניב. אתם לגמרי מגניבים עם כל הסיפורים. לגמרי. וואי, איזה יופי. אז רגע, אז מה רצית לדבר? רצית להמשיך... צריך להרגיע אותו. אמרתי לך לא. שאלת אותי מה אסור, אז אמרתי לך. קודם כל לא שמתי אותו בפה, אני פשוט עושה לו, אני מסתכל עליו. תראה מה יש לי עסק, טל, אז תצילו. שמי, את אמרת לי פה. מה, לא. לא ידעתי כלום. אמרת גם יש לך שאלות משלך, אז... זהו, אני מחכה לשאלות. זאת הייתה אחת מהשאלות שלי, איך כאילו הגעתם לשם של נושא רגיש, וואי, איזה מגניב זה. ומה ההשראות שלכם מעולם המוזיקה? תן בראש. האמת שדורבנים, כאילו, כזה, יש לה... שלנו כלהקה או שלנו כאישיויות? וואי, האמת שזו שאלה יותר טובה. כן. האמת מה, אני אמורה לדעת, כאילו... האמת ששנינו, כאילו, יש כזה איזשהו, כאילו קצת שני סקשנים בלהקה מבחינת האישיותית כזה, אז יש מאוד את אווירת הג'אז. זהו, בדיוק. הוא באווירת הג'אז, הוא מייצג את הג'אז. אגב, למי שלא יודע. כן, ויש מהצד השני, יש כאילו את האווירה של כזה משהו שהוא קצת יותר, אני למשל יותר ברוק ומטל, גם הגיטריסט היה בווייב כזה פעם, כאילו. אז כאילו יש כזה, יש מאוד מגוון, וגם כולם שומעים בסוף המון מוזיקה. אני כזה גם מגיע קצת מהמשפחה ממוזיקה יוונית, וקצת מכזה מוזיקה ערבית. מוזיקה קלאסית בכלל. נכון, שחפון יש לנו מאוד ידעתי שיש פה מוזיקה קלאסית. נכון, יש לנו גם שירים, קטע ברוק. זה היה ברור, זה היה ברור. שכתב, כן, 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 לגמרי. פה שמע אז יש לנו מאוד כאילו המון השפעות כאילו לפי האישיויות שלנו בתוך הלהקה, וזה מניב המון דברים, כי אנחנו גם כותבים הרבה פעמים, המוזיקה עצמה כזה, הליריקה, הכל נכתב על ידי, כמעט הכל נכתב על ידי נדב. יש לנו, ואת המלודיה לרוב הוא כותב. איך ידעתי שהוא כתב את השירים? דיברתם, נפגשתם. לא, אבל לא ידעתי, לא, אני לא, נפגשנו היינו איזה רבע שעה. עכשיו, כן, אבל כל אחד היה כזה, לא יודעת, כאילו, הייתה זרימה, אבל אחרי זה כבר ראיתי, מה זה היפה? זה כבר בסוף היום. הייתה שקיעה גם, זה היה מה זה ממש. יואו, בצילומים, תקשיב, יש שקיעה, יואו, זה כזה. וערכתי, ישבתי וערכתי, ואני כזה, איפה האנשים האלה שנמצאות? ואז ג'ינג'ר נכנסה לתמונה. מטורף. זהו, אז יש לנו, אז כאילו מלודית ולירית לרוב נדב כותב, אבל המון, כאילו גם המון קטעים מסוימים, כמו למשל מה שאמרתי מקודם, יש לנו קטע שהוא קצת ברוקי, אז זה נכתב על ידי החצוצרן שלנו, ויש גם סולואים שנכתבים על ידי כל מיני אנשים, ובכללי קטעים מוזיקאים שנכתבים על ידי אנשים, ובכללי העיבוד של השירים כאילו מאוד נעשה ביחד, כאילו. אז כאילו מאוד מרגישים את ההמון השפעות, כאילו הטיפוף שלי הוא כזה, הוא יחסית רוקיסטי ביחס לזה שאנחנו הרבה על דיסקו פאנק, כאילו, אז... כן, זה יותר מרגיש לי, מה ששמעתי, אני לא, לצערי הרב, לא הספקתי להקשיב ולראות את כל הסרטונים, את כל הקליפים וזה, אבל כל מה שכן שמעתי, אולי 2, 3, גג, 2.5, היום בבוקר, אחרי שישנתי אולי 5 שעות, אז שמעתי משהו דווקא רועש, אני לא זוכרת איזה מהם. אז יכול להיות שזה הבוקר, אנחנו אחרי זה נשים אותו גם. זה על הבוקר, שמתי את הבוקר ולא שמתי לב, כאילו משיר שנקרא הבוקר. יכול להיות. הבוקר על הבוקר. ולא שמתי לב שבחרתי את השיר הזה. זה בסדר, זה קורה לכולנו, זה בסדר. מה קורה לכולנו? לא יודעת, כמה בבוקר ואת כזה, רגע, מה הקשבתי? מה קרה עכשיו? כן. עד שפתאום את מגיעה ואז כזה, רגע, זה מה שהיה. ושתיתי ספרייט בבוקר במקום מה... שמחנו לעזור לפענח את הבוקר שלך עכשיו. אוי, ספרייט? לא, אבל לא. תקשיבי, יש עולם. זה קורה, יש עולם. יש גבול, עד הספרייט. עד משמעות יש גבול. האמת שגם הייתי מרחיב דיברת על ההרחבות שלנו כגם להקה במוזיקה, והאמת שאנחנו כאילו, בבחירת האלבום שאני חושב שאנחנו בונים וזה, אז אנחנו משתפים כל מיני רפרנסים וכל מיני דברים, אנחנו כולנו מאוד אוהבים את כוורת. מאוד. כן, היה להקה הובה עליי כשהייתי ילד. צעקתי פעם לגידי גוב בפסטיבל המוזיקה לילדים, צעקתי לגידי גוב, הייתי בן איזה 10, צעקתי לגידי, גידי תעשה לי ילד! בגיל 10.
יפה מאוד, לא הבנתי איך זה עובד אז, אבל ככה חשבתי שזה עובד. לא קרה. להגיד לזה אפילו. שמע, זה אומנותי מאוד. כן. לא יודע, אבא שלי כאילו גדל על כוורת, אז כזה, זה היה כזה... מלא מוזיקה של כוורת. ילדים יש לי פה. סיפורי פוגי. די נו, אבל זה סיפורי פוגי. כוורת היה גם לפנייך, מה? אני גדלתי על המוזיקה שלהם. כן, אבל זה... אני 20 שנה, כמעט 20 שנה יותר גדולה ממך. בסדר, אבל גדלת עליהם. כן, על המוזיקה שלהם. גם אנחנו גדלנו עליהם. כן, זהו, כל המדינה גדלה עליהם, לא? אנחנו גם ילדים נראה לי ככה זה מרגיש שכל המדינה גדלה דווקא גם עליהם. על גידי גוב, על אנשים כאלה. כן. אנשים כאלה. אז זהו, אבל באמת יש לנו, כאילו יש כוורת, ממש לא מזמן עשינו סבב כזה פשוט עם המפיק שלנו, וכוורת באמת היה משותף לכולם, שזה... מאוד כיף. זה היה אשכרה, כאילו, ההשפעה המרכזית עבור כולנו. גם הדורבנים עלה, כאילו. הדורבנים לא, עלה. אני צריכה לקנות את הסניית משלי, הם גדולות עליי. אין לכם פה לילדה בת 14? זה הראש שלי, זה נתקע איפשהו בגיל 14. צריכים לראות את התז, כאילו. מה? את התז. את התז. סתם... איפה אני שם את הרב-קו? אין לדעת. וואי, סליחה, עצרתי אתכם בזמן. הכל טוב. על מה דיברנו? הראש שלי תמיד נקטע. לא, זהו, אז בכללי, כאילו, מבחינת הלהקה עצמה, אז אנחנו מאוד וייב, כאילו, יוצא שאנחנו מאוד וייב כזה, הדורבנים, גיא מזיג כזה, התבלינים כזה, כאילו, וייב כזה יחסית, אבל אני חושב שיש לנו המון דברים שהם מאוד שלנו, כאילו, זה נראה לי מה שהרבה פעמים מאוד אני מרגיש ביחס למוזיקה שלנו, זה שאנחנו עושים מוזיקה שהיא אומנם קיימת באיזשהו אופן, המוזיקה דיסקו הזאת, והפאן וכאילו, וריקודים וכזה, ואומנם יש לנו גם עוד המון דברים כאילו יותר שקטים, כמו מה שהשמענו מקודם, אבל מאוד מרגישים אותנו בתוך המוזיקה, כאילו זה מאוד לא, אני לא חושב שזה דבר שהוא בהכרח קיים בדיוק כמו שאנחנו עושים אותו. אני גם רוצה להוסיף שכאילו, הרי יש עניין כזה של אנרגיה במוזיקה. אנרגיה במוזיקה זה משהו שכולנו מאוד מאוד מכירים, שאנחנו שומעים שיר ואנחנו נכנסים. נגיד, אפילו סתם, אני אשתף, הייתי רגע בשירותים, שמעתי את מי אוהב אותך יותר ממני של ארכדי דוכין, פתאום מתנגן. וזה ישר הכניס אותי לאיזשהו מין מקום כזה, ואמרתי, בונה, כאילו, זה שירים עם אנרגיה, זה מוזיקה עם אנרגיה, וכל מוזיקה משדרת איזשהו משהו, ויש לנו אנרגיה מאוד ייחודית, זה גם אחת הסיבות, אני מאוד מאמין במוזיקה הזאת, באמת. סומך על כל מי שבלהקה, ואני... מה, זה דבר מדהים, ואינשאללה שתישארו ביחד לנצח. זהו, שזה... ושלא תיפרדו כבר, שלא יעבור איזה חתול שחור, כמו איך קוראים לה, יוקו? יש הרבה... לכולם בלהקה יש איזה... לא יוקו. זה לא מדויק. זה למה אני לא יכולה להיות עם להקה. אין סיכוי שבו... זה לא יקרה. היא לא צועקת למיקרופון. נכון. באמת שזה קטע שלכל החבר'ה של הלהקה יש חברות שהן צלמות? כן, זה מסדר אותם. או כאילו בתחום הגרפי, זה מצחיק. כן. כן. טוב לדעת. עוד שיר. שיש איזון. כן, אפשר עוד שיר האמת, שיר אחרון הוא גם ארוך כן, טל, בוא תעזור לי. רגע, אולי אני אנסה לעשות את זה פעם ראשונה ביחד. איזון? לא בהקליק על השיר? איזה שאת נעשה שעותות לזה. ולהדליק את המיקרופון. רגע, איזה איזון, איפה זה נמצא? אגב, סתם פרט מידע מטורף. תספר בינתיים. הבוקר שאחרי הגשם. הבוקר שאחרי, רוצים? הבוקר שאחרי. הדג נחש הוציאו אלבום והוא אש. הקרנה? מה? הקרנה? השמיים יחזרו להיות אותו דבר דברים מאתמול כל כך שונים על הכל יגידו שפתאום הכל נגמר
הבוערים בסוף, תמיד הכל יהיה יותר ברור, יותר ברור, יותר ברור. מי שלא נשאר מפנה מקום, תמיד איתי עליו, לא מאוחר. רואים יותר טוב את כל הטעויות של דרך גררה, עבר מכתיב עובר יותר, כי אתה רואה הכל כתוב מושלם, שורה אחרי שורה אחרי שורה אחרי שורה. טוב שמתאפצים על קו החוף, הופכים לקצת חוזרים שוב אל הים, ורק הלילה גדול, רואה הכל הולך ונעלם, ונעלם, מי שלא נשאר, רק לפני מקום, ילד, תביא עליו, לא גם מאוחר, לעלות על הרכבת, למטה למעלה, כסף ואחור, והאופק הדקי כמו ממש, צבע מכחול, ובפין שלה, עכשיו אני יכול, לא קבל באור אחר באור, מה יותר נכון, אני רוצה להיות עכשיו, אני רוצה להיות הכל, אני רוצה ללכת בכם יותר, קחו מעט תיכון, אני רוצה ללכת בכם יותר, קחו מעט תיכון.
איפה זה הקרנה? אוי, סליחה. כן, בדיוק. במצלמה אחת. אני מצליחה. יש אותנו. אוי, זה היה יותר מהיר גם. אנחנו משתפרים. אני לא מאמין שזה קרה. עבודה משותפת. רק ככה מנצחים, הנה, בבקשה, רק ככה מנצחים. יס. ממש. מנסה להיות. אוקיי. אז זהו, אני פשוט חושבת על השאלה, זה באמת שאלה מסקרנת. מה קורה כשיש חילוקי דעות ביצירה? איך פותרים את זה לעזאזל? זה נראה לי, זה מתקשר גם למה שדיברת בהתחלה, על העניין של למה את לא חלק מלהקה. זהו. איך אני יכולה להיות חלק מלהקה? בשלושת רבעי שעה שאתם פה, אני כבר... מחמיאה לנו, תודה. לא, באמת, מכל הלב, כן, לא, זה כיף להיות עם... אני בסוף, אני כמו, נראה לי, אני אהיה כמו ג'ינג'ר, ועוד איזה מישהו גם שהכרתי, הם מלמדים ילדים. הם מלמדים, כי אתם מבוגרים, אלק, אי אפשר. אלק מבוגרים. תגידי שאני צוצית. זה באמת. כן, אז יאללה. מבחינת העבודה על שירים, אז אנחנו בעיקר, באמת כמו שאמרתי מקודם, אז כאילו נדב כותב לרוב את ה... נדב מביא מבנה. כן, נדב מוביל מבנה. שיר, הרמוניה, מלודיה, ואז אנחנו כאילו בהתחלה מתחילים לנו לאבד ווואטאבר. זהו, אנחנו עושים עיבוד שהעיבוד שלנו עם תפקידים וכזה הוא יחסית משותף, שזה נראה לי החלק יצירה הזה של התהליך יצירה שאנחנו משתתפים בו יותר. כן. שזה גם בניית תפקידים אישיים, זה גם אשכרה המבנים של השירים, כאילו. יש לנו שיר אחד שהוא, לצערי הרב, השיר אהוב עליי, שלצערי הוא לא ייכנס לאלבום, פשוט כי הוא לא לגמרי בווייב של שאר השירים. הופענו איתו גם פעם אחת, קיבלנו תגובות ממש טובות עליו. זה שיר שנקרא עולם אחר, נדב כתב אותו, הוא במילואים, הוא פול און במילואים, כאילו, הוא כזה, הוא גם לוחם, אז הוא כאילו ממש כזה שם המון. הוא כתב את זה על הפעם הראשונה, על הסבב הראשון שלו לדעתי, כשהוא היה בעזה. זה שיר שהוא יותר נכתב, הוא כאילו מאוד נכתב על התחושה הזאת של, הוא כאילו מבחינתו, בעולם הפיזי, כאילו, זה איזשהו מקום של אני נמצא באיזשהו מקום, יום אחרי זה הוא יכול להסתכל והכל נהרס, כאילו ככה כרגע מה שקורה בעזה, כאילו... חורבן מוחלט כזה. כן, אבל זה כאילו לדעתי גם בתפיסה שלי, זה מאוד מצביע על המקום הנפשי גם של להיות כאילו קצת לא להבין איפה אתה נמצא, כאילו אתה נמצא בהמון מקומות בו זמנית. תשמעו, גם פותח את זה יחד עם כאילו, אתה יודע, בתוך ארון בגדים ישן ישר לעולם אחר, כאילו. כן, שזה פשוט מרגיש, זהו, זה מרגיש עולם מדומיין, זה אשכרה לא מרגיש המציאות עצמה. זהו, זה... אז זהו, אז זה שיר כאילו שהתוכן בו היה נורא מעניין. ואז גם המלודיה נכתבה כבר, הליריקה נכתבה. רגע, זה אותו השיר שאמרת לי שזה כמה דקות? זהו, זה שיר של 10-11 דקות, כן. בדיוק. זה למה זה לא נכנס לאלבום. לא, זה לא הסיבה. לא, סתם, אני צוחק. הוא בווייב קצת שונה, כן. הוא יותר רוק, כאילו, יותר לכיוון הרוק. יש לנו 11 דקות? לא, אין לנו. לא, אין לנו גם הקלטה שלו, אז אין לנו איך להשמיע אותו כרגע. זהו, אבל... אז זהו, אז בשיר הזה, יותר אני והבסיסט עבדנו יחד על המבנה שלו ועל כזה פארטס, כאילו, למשל ההתחלה הייתה אמורה להיות כזה של, לדעתי, המחלקת נשיפה, כל הברס, כאילו, היו אמורים לתת איזשהו תפקיד, ואז אני כאילו עבדתי על זה עם הבסיסט שלנו, עם יונתן, והצעתי להעביר את זה לבאס, כאילו, וזה נותן איזושהי אווירה הרבה יותר קודרת לשיר, וכאילו כל השיר נפתח בסקשן מאוד מאוד שקט, ואז הוא נהיה מאוד אגרסיבי, ואז הוא עובר לכזה איזה 5 דקות של ג'ם, כאילו, של כזה איזשהו רגע של, כאילו זה היה מאוד ניסיון לחבר אנשים לתוכן, זה היה כאילו 5 דקות של שקט, שאנשים ייכנסו לווייב של כזה, what the fuck, מה קורה פה, כאילו. בא לי לזרוק את הרפרנס לאקוז של פינק פלויד, שיש את החלק השקט, כאילו, לשם העניין. טירוף. זהו, זה חתיכת דבר, כאילו. טוב, אני חייבת לשמוע אותו. כאילו, לא עכשיו, אני חייבת לשמוע אותו. האמת שזה, בכללי, כן, אנחנו חושבים על איך להוציא אותו החוצה. זהו, זה המון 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 עבודה. כן. ואנחנו גם... מה עוד צריך כדי להשלים אותו? כדי להוציא אותו? הקלטות. מה עוד חסר? הקלטות, לעבוד על התפקידים, כן, לדייק דברים. תהליך של הג'ם, לדייק, אולי רוצים להוסיף כל כן. מיני דברים. יש לנו עוד מה לעשות שם. אבל ביחס לשאלה ששאלת, כאילו, אז היה המון דיון על מה צריך להיות שם, כי היה, כאילו לחלק מהלהקה היה מאוד קשה עם הרעיון הזה
שהצעתי שלה לעשות אשכרה את 5 דקות האלה. זה כאילו, זה באמת קטע ארוך של 5 דקות, שאנחנו אשכרה מג'מג'מים מקטע מאוד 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 שקט, של כזה שוב רק בס וכזה טיפה טופים, ועולים משם לכזה, לקלאסטר כזה קיצוני, בלגן, וחצוצרה, ורעש, ופתאום חליל, ופתאום גיטרה עם המון אפקטים, והכל כן. כאילו נפתח, ממש נפתח. אז זהו, אבל זה היה מאוד קשה כאילו להביא את זה לשולחן כאילו, ולהכריע שזה מה שזה. זה כאילו, זה באמת היה לא מובן מאליו, אז בסופו של דבר מה שעשינו זה קצת, אולי קצת אווירת כברת, כאילו, אם כבר הזכרנו, אבל כאילו דמוקרטיה, כאילו. עד שכאילו החלטנו על זה עד שגם כולם היו בסופו של דבר באותו וייב, כאילו. נראה לי ברגע שהנחחנו והסברנו את כל למה לעשות את הדברים האלה ככה, אז כאילו, אז ההסברים האלה די, לדעתי, שכנעו בסוף. וכאילו, גם ברגע שביצענו, נראה לי, האמת שזו עוד נקודה חשובה, הביצוע, זה כשמישהו מציע רעיון, אנחנו מבצעים אותו. זהו, כן. שזה היה נקודה שחבר מאוד דבר איתנו על זה, ואז היינו כזה, אוקיי. האמת שאני דווקא רוצה גם להתייחס לנקודה אחרת, כאילו שהעניין הזה של כאילו, שיודעת, איך לסגור חילוקי דעות זה להתבחבש במשך כאילו לשבת יחד עם, תודעת, לשבת, נגיד, תפקידי נשיפה, שנדב, הגאון הגדול, שאוהב לכתוב תפקידי נשיפה, ואז אנחנו... מה זה תפקידי נשיפה? זה התפקיד של סקסופון. זה כאילו לכתוב תווים כאילו לחצוצרה ולסקסופון, כן. והתפקידים, לפעמים הוא כאילו... כן, אין לו מיינדסט של... אין לו מיינדסט של נשפן. כן, הוא לא מבין שנשפנים צריכים לנשום גם בין לבין, אז כאילו הוא פשוט כותב להם. זהו, אז התפקידים נגיד מאוד מאתגרים, שזה טוב, אבל... כן, אבל זהו, זה חלק מהייחודיות שלנו, זה כאילו דעתי, כי אנחנו באמת יש כאילו תפקידים נורא מורכבים שהם לא טיפיקלי כאילו ייכתבו על ידי נשפנים כאילו, כי זה לא מובן מאליו שהם יכתבו, ואז אתם באים ומשפצרים איתו את הדברים כאילו. אתה יודע, נגיד עולם, מאז שבת, נגיד מאז שבת כאילו... כן, שיר חדש שלנו, זה השיר ממש חדש. שבתכלס אני נגיד יותר הגיתי את הליין כאילו אצל נדב, היינו ישבנו על תפקיד וזה, וכאילו הייתי כזה כן, יש מאוד את ה... אז זהו, אבל זה הרבה מהעניין, כאילו החילוקי דעות נפטרים בזה שאנחנו קודם כל מבהירים למה אנחנו... יש לכם את אותה אג'נדה. וגם כל אחד מקשיב אחד לשני, כאילו, יש שם המון... מה הכוונה באותה אג'נדה? מה האג'נדה שלכם? אני לא יודעת. אם יש לכם את אותה אג'נדה, אז חייבים להסתדר. אבל יש טעם מוזיקלי שונה. אז זה קשה, כאילו זה כן מאתגר. אז זה למה שאלתי את השאלה, איך זה בסוף מסתדר, איך זה בסוף, איך פותרים את זה. אנחנו בוחרים להקשיב. אתם לא לוקחים אוויר, אתם לא עושים אמבטיות קפואות כמו שאני עושה? זה לא השיטה שלנו. כדי להירגע, לא יודעת. אפשר לעשות, זה טוב. אנחנו עושים אמבטיה קפואה משותפת, אחת... זהו, כולם נכנסים לאותו ג'קוזי, שמים קרח ו... זה גם רעיון טוב. כן. בהחלט. זהו, אנחנו באמת פשוט מבהירים למה אנחנו רוצים, כאילו, את ההסבר למה תפקידים הם כמו שהם, כמו למשל מה שאמרתי על עולם אחר, ואנחנו גם באמת, כאילו, מישהו מציע תפקיד, אז בואו ננסה אותו רגע. באמת לקח לנו הרבה זמן להבין את העניין הזה של בואו ננסה אותו רגע, אבל כאילו זה באמת מאוד שינה את התהליך יצירה שלנו. כי זה לא פשוט בלהקה. כן. זה למה אני רק חושבת על זה, אני מקבלת כאב ראש, כאילו אמיתי. אני כבר באמת, וזה כאילו, זה כיף, זה צחוקים, זה, אבל יש את הדברים, גם כל הקטע של האמנות, וכל אחד עושה משהו אחר, כאילו, כל אחד יש את הז'אנר שלו. אז כל אחד, אז צריך איכשהו לבוא ולחבר את זה, זה נשמע לי מה זה מורכב. כן. שוב, זה נשמע לי פשוט כאב ראש וזהו. אז נשמע לי יותר, אבל זה גם יותר, בסוף יוצא לך איזה משהו יותר שלם מעבודה לבד. בטוח, מה זאת אומרת? בטוח. קצת דיאלקטי כאילו, כל התהליך. אני קודם כל... אני בטוחה שאנחנו גם אוהבים את אותה מוזיקה, מטליקה וכל מיני דברים כאלה. אז אם הם יסתדרו בסוף? מה? מה? מבחינת ה... כן, סתם דוגמה עכשיו, מטליקה. אם הם בסוף... אני יותר על סליפנוט, אבל... והם עדיין ביחד, לא? משהו כזה, לא? כן, אבל עכשיו זה כבר סתם, לא? בשלב שזה סתם. אפשר לעשות זמן לשאוט-אוטים, כי אנחנו כאילו... יאללה, שוט, 2 דקות. אושר האיש הצהוב, זה איך שמחפשים אותי. יש את נושא רגיש, זה nose.רגיש באינסטגרם. ביוטיוב זה tender subject, אל תשאלו למה, סתם יש ערוץ אחר שקוראים לו נושא רגיש.
לא ידעתי את זה בעצמי, מעניין. יש גם באינסטגרם שלנו קישור, זה nose.רגיש. קודם כל תודה רבה לאלה שערכה אותנו, ותודה רבה לרדיו החברתי הראשון. שידור שני כולה שלה. שידור שני. טירוף. לעצמי. האמת שתודה גם לרום שהתלווה אליי, המקסים הזה, איזה איש חמודי. איזה כיף תודה לטל שבאת, שעזר לנו איזה פה, כיף. יחד טל עם- בכלל, בלעדיו זה לא היה קורה. ותודה לנדב כמובן, שבזכותו אני פה. יחד עם- ותודה ליונתן ולשחה. ולשחר, שחפוני ולכל שלנו. החברות שלנו, כן. ומעל הכל אני אשמח להקדיש שיר, נכון? אנחנו מקדישים שיר? עכשיו יש- נשאר? אני לא בטוח שיש זמן. מה, זה אין הזמן. זמן. אין זהו. זמן. זהו, השניות האחרונות. תגיד איזה שיר רצית להקדיש, וזה יהיה ההקדשה. להקדיש לנדב, יפעת המליצה לי להקדיש לך את קר בידיים. זהו. לא תשמע אותו בספוטיפיי. תשמע אותו בספוטיפיי. תודה רבה. אז זהו, וואו, סיימנו בשלום, נראה לי. כן, היה מהיר. היה לי מהיר. נכון? וואי. כן. משמעית. לי זה היה מלחיץ, אבל כיף על הדרך. ווואו, תוכנית שנייה של הזרקורים. הרדיו החברתי הראשון, בשיתוף פעולה עם רדיו קסם 106 FM. זהו, אז... נאותת לכם, וביי. רגע. אוי, אתם רואים? סיום שידור. סיום שידור. רדיו קסם והרדיו החברתי הראשון.